היי, רציתי להראות לכם שילוב של מצלמת הסקילנס עם לגו מיקרוביט. מצלמה בינה מלאכותית של הסקילנס מאפשרת לזהות אנשים, עצמים, צבעים ועוד. הרכבתי אותה עם זוג רקדנים מלגו שמופעלים באמצעות מנוע שמחובר לכרטיס הרחבה ולכרטיס מיקרוביט. מצלמת הסקילנס מחוברת לכרטיס הרחבה ב4 חוטים. קו המתח האדום למתח 5 וולט, קו שחור לאדמה ושני קווי תקשורת. החוט הכחול לפין SDA והחוט הירוק לפין SCL. את התוכנה עשיתי באמצעות מיקרוביט, כאשר באמצעות ההרחבות הוספתי את הפקודות של המצלמה כמו שהראיתי בסרטון הקודם. זאת התוכנה תגרום לרקדנים לרקוד כאשר היא מזהה פנים או חפץ או צבע שהיא מכירה. בדוגמה הראשונה הם ירקדו כאשר הם מזהים דמות שהגדרתי להם. עכשיו אני אלמד את המצלמה לזהות דמות מסוימת. כשאני לוחץ על הכפתור העליון במצלמה במשך כמה שניות כדי שהמצלמה תזהה טוב את הפנים. אנחנו רואים שהרקדנים מתחילים לרקוד בגלל שהמצלמה מזהה את הדמות. עכשיו אני אחליף את הדמות והרקדנים עוצרים. עכשיו אני אחזיר את הדמות והם רוקדים שוב. עכשיו אראה לכם דוגמה עם אובייקט. שיניתי בתוכנה לאובייקט טרקינג. עכשיו אני אלמד אותו לזהות מכונית. אחרי שזיהה, הרקדנים רוקדים. כשאני שם אובייקט אחר, למשל מנורה, הם עוצרים. וכשאני אחזיר, הם רוקדים. עכשיו אראה דוגמה עם זיהוי של עצם מסוים. המצלמה מכירה 20 אובייקטים, ביניהם מכונית, שולחן, כלב ועוד. ואשנה בתוכנה ל-Object Recognition. מבין 20 האובייקטים שהוא מכיר, אני אלמד אותו אובייקט אחד, למשל מכונית. ועכשיו הוא ירקוד רק כאשר הוא יזהה מכונית וירשום car ID1. כאשר אני אראה לו כלב, הוא יעצור. כאשר אני אראה לו שוב פעם מכונית, הוא ימשיך לרקוד. בדוגמה האחרונה הוא ילמד צבע, נשנה בתוכנה לזיהוי צבע, אלמד אותו צבע אדום, ואז הוא ירקוד. בצבע כחול הוא יעצור. אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ, תיתנו לייק ותנו תגובה.